בענף הטקוונדו הספורט הוא מיועד בעיקר לגבוהים, רזים וגמישים, ואני נורא קצרה. אני מחפת על העניין הזה של הגובה בזה שאני אגרסיבית, מהירה וחזקה, גם מבחינה מנטלית, וזה מה שמקשה על היריבות שלי. זה מפתיע אותם והם לא מצפים שהקרב יהיה כל כך אינטנסיבי, כי הם לא רגילים לקצב כזה גבוה. וברגע שאני באה ולא מרפה ואני כל הזמן תוקפת, אז זה מתיש אותם מנטלית, וזאת העבודה שלי בעיקר. הרגשת הניצחון היא מדהימה, אבל שנייה אחרי היא עוברת לי ואני כבר חושבת ישר על המטרה הבאה שלי, אני לא נשארת יותר מדי בתחושה הזאת של האופוריה של הניצחון. ניצחתי, אני שמחה והלאה, כאילו לא... נולדתי וגדלתי בצ'והיצ'ה באתיופיה. עליתי עם ההורים שלי ושלושת האחיות הגדולות שלי ב-2004. זוכרת הרבה חוויות מאתיופיה, בעיקר משמחות של הילדות בעיקר. זה התחיל ביום אחד שהלכתי לבית ספר, הייתי חברה שהביאה איתה את הבגדי ספורט, כי היה חוג בבית ספר של טקוונדו. אמרתי לה, מה זה? אמרה לי, בואי, יש איזה חוג טקוונדו, תנסי את זה, נראה לי את אוהבי. וזהו, משם... אבל אף פעם לא חשבתי שאני אגיע לאיזה הישג מטורף, ובטח לא בזמן קצר. שלחו אותי לאליפות אירופה לנוער, והיה מקום פנוי בקטגוריה שאז התחרתי בה, 42 נערות. והלכתי, ניסיתי את מזלי, אבל אף אחד לא האמין שבתחרות הרשמית הראשונה שלי אני אביא מדליית כסף ויהיה כל כך קרובה גם לזהב. פשוט עשיתי את מה שאני יודעת וקרה מה שקרה. אז מבחינתי כאילו לא היה איזה פיק שאמרתי וואי, עשיתי משהו מטורף, לא. כאילו, אולי אם הייתי מביאה את הזהב הייתי אומרת לעצמי כל הכבוד לך, אבל לא יצאתי כזאת מסופקת משם. כשמגפת הקורונה התחילה זה מנע מאיתנו קודם כל מלהתאמן וזה עצר אותנו, זה השבית אותנו לשלושה חודשים לפחות שהיינו בבית והתאמנו דרך הזום. בעיקר הבעיה העיקרית שלי זה שאין תחרויות עכשיו וזה מבאס שאין תחרויות, כי עוד מעט הייתה אמורה להיות האולימפיאדה וכבר הייתה אמורה להיות האולימפיאדה וזה פשוט השבית את כולם. מאוד מחמיא להיות אחת התקוות הגדולות של האולימפיאדה בענף הטקוונדו, וזה מונח שם הרבה על המשקל, ואני פשוט עושה את הכי טוב שאני יכולה ונראה את התוצאות כבר.